בואו נודה באמת, זה לא עובד. מזה 60 שנה אומרים לנו לאכול פחות ולזוז יותר. באוכלוסיית העולם רק הולכת ומשמינה. לא שאלתם את עצמכם איך זה יכול להיות? שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכות לאוכל מטעם האיגוד האירופאי. כמה הרצאות על תזונה נכונה שמעתם או הזמנתם לעובדים שלכם? הרי כולנו רוצים לשפר את הרגלי האכילה ולשמור על בריאות טובה. אבל המספרים מספרים סיפור אחר. כמחצית מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל סובלת מעודף משקל. שליש מהשמנת יתר משמעותי, אובסיטי. וסוכרת, כמו ברוב מדינות העולם, היא אחת מהמחלות הכרוניות השכיחות ביותר, והיא מהווה נטל כבד על מערכת הבריאות, על מקומות העבודה, על החולים ועל המשפחות שלהם. במסגרת העבודה שלי יצא לי לדבר עם אלפי אנשים שסובלים מהשמנה, סוכרת ומהרגלי אכילה שמזיקים לבריאות שלהם, גם הפיזית וגם הנפשית. רובם אנשים אינטליגנטיים, עם יכולות גבוהות מאוד בהמון תחומים בחיים שלהם. רובם יודעים המון על תזונה הנכונה, והם גם יודעים את ההשלכות של מה שקורה כשהם מקבלים החלטות לא נכונות באוכל. ורובם, או כמעט כולם, אומרים לי שמה שמפריע להם יותר מהכל, מה שהם סובלים ממנו, יותר מהעניין של ההשמנה או המראה החיצוני שלהם, זאת ההרגשה שהם לא מסוגלים לשלוט במה שהם אוכלים. ככה גם אני הייתי לפני 25 שנה, שקלתי 15 קילו יותר מהיום, ידעתי את הערך הקלורי של כל חטיף וממתק שהכנסתי לפה, ולא הייתי מסוגלת להפסיק. בהרצאה, מדוע אנשים חכמים מקבלים החלטות טיפשיות באוכל, תקבלו את התשובה לשאלה הזאת. שאלה שאני קוראת לה, שאלת מיליון הקלוריות. אני באה לאתגר את הגישה שהשמנה והזיה זה רק עניין של לאכול פחות ולזוז יותר. בהרצאה תשמעו על כוחות שמשפיעים על הבחירות שאנחנו עושים באוכל שבכלל לא קשורים לקלוריות נכנסות מול קלוריות יוצאות. וכמובן שתקבלו טיפים וכלים שאפשר ליישם אותם במיידי ובקלות, שיכולים לעשות הבדל משמעותי בבריאות, במשקל, ולאפשר לכם לקבל החלטות נבונות בקשר לאוכל. הרצאה מאלפת. הייתי רוצה שכל מי שאני מכירה ישמע אותה. ככה אומרים אלו שנוכחו בה. אז, צרו קשר, ואשמח להגיע גם אליכם.